להקליט. אז איך היו המתנפחים שהזכרת? המתנפחים היו מושלמים, הגיעו במצב טוב, הכל היה נקי, מסודר, הכל התנפח בתוך רגע ממש כמו שהבטחת לנו, וזה היה כיף גדול, והילדים חגגו והיו שרים עד הגג. מצוין. תודה רבה. ואיך היו הבועות סבון? גם הבועות היו אחלה. אפילו הקטנטנים הצליחו להפריח איתם בועות מדהים. כן? יפה מאוד. יופי, אז נתראה שנה הבאה. קבענו. ביי. ביי. תגיד מתי. אז איך היו המתנפחים? קודם כל אני רוצה לומר לך, אנחנו מגן דיזנגוף, גן לוטם, ואנחנו מאוד מאוד מרוצים, השירות אדיב ביותר, הילדים נהנו ביותר, הייתה הפעלה מעין כמוה, משה, אין עליך משה, אתה היית אחלה. עכשיו אני מסמיק. מאיתנו, מילדי גן דיזנגוף, גן לוטם. כן, נתן לנו אקסטרה זמן. תודה רבה משה. יופי. אז נתראה פעם הבאה. תודה.